איך קוראים לו? הרצל. סנשיין. סנשיין, בגלל הצבע. הוא שלך, חבר סנשיין? לא הבנתי, אתה מגדל אותו בבית או מה? לנו יש מרכז זוחלים בחדרה שנקרא נחשים בעיר. הוא מתבייש מהמצלמה, נתקלתי כל בכם הזמן רואים את הראש יש לנו את השם של הבחור הצעיר? תראו טלטל. יש לך איזה הנה, עכשיו מעטפה רואים בשביל? אותו. יש לי. רגע, חייך למצלמה. הופה. וואי, איך אני נבהלתי. תראה איך חמוד הוא. מכר. תגיד לי, עומר ניר נורמלי? הוא רוצה הצטרף לרדת, אלינו נראה לי, הוא. באופן בלתי צפוי. עומר ניר, הבעלים של מרכז הזוחלים נחשים בעיר, שלום. רגע, אנחנו רוצים להבהיר שאלעד ואני לא ידענו שאתה הולך להיות. לא, הנה, קיבלנו את התחקיר במעטפה סגורה. מה העניינים, עומר? בסדר גמור. מהיכן אתה בארץ? בן כמה אני בארץ? מהיכן אתה בארץ? אנחנו מחדרה. כן. אנחנו זה אתה וסנשיין? אני סנשיין והשותף שלי אלירן, כן. היי אלירן שמצלם. אז אתם מחזיקים כל מיני זוחלים? יש לנו מרכז זוחלים מאוד מפותח כאן בחדרה, באזור תעשייה, קום ב-14. וזהו, יש לנו כאילו מלא זוחלים. מנחשים ועד לטאות ועד לפרוקי רגליים. מאיפה התחביב הזה הגיע? התנדבתי בחנות חיות כשהייתי בן 8. והייתי נחש, ופשוט מאז התאהבתי, כאילו לא יכולתי לא לגדל נחש. זה חוקי להחזיק דבר כזה? חוקי, בהחלט חוקי. רגע, זהו, שנייה, אנשים מאוד מפחדים מנחשים, אבל צריך רגע לעשות הפרדה בין נחש בטבע שסוגים מסוימים, זנים מסוימים יכולים להיות מסוכנים. נכון מאוד. לבין כאלה שלא. אז תעשה סדר. אז ככה, כל הנחשים שאפשר לגדל במדינת ישראל הם באמת נחשים שהם לא מסוכנים, לא יכולים לפגוע באף בן אדם. וזהו, יש מינים באמת במדינת ישראל שהם ארסיים, או שהם נחשים של הטבע שבאמת אסור לגדל אותם, על פי רשות הטבע והגנים, וזהו, מה שאנחנו יכולים לגדל אפשר. שאלה שבטח הצופה רוצה לדעת. חס וחלילה הוקשתי על ידי נחש. מה אני אמור לעשות דבר ראשון? להתקשר למד"א. לא, אבל לעמוד, לרוץ. אבל שאלת דבר ראשון, להתקשר למד"א, הוא ענה לך. לא, יש כאלה שישר רצים. אתה רוצה גם את הדבר הרביעי לשאול עכשיו? בעיקרון צריך להישאר רגוע. פשוט צריך להישאר רגוע. כן. מה סוג הסנשיין הזה? זה נקרא בואה אימפרטור במופע אלבינו. בואה? זה נחש חנק. זה נחש חנק. אתה שמת לי אותו על הצבא. תגיד, אתם מאמרים עליי פה? לא הבנתי. תגידו לי שלא מתאים, אני אלך למקום אחר. אל תדאג. ככה? זה היה רמז מאוד עדין. מאיפה הוא מגיע? מה המוצא שלו? הוא מקולומביה בעיקרון, הסוג הזה של הנחשים. וזהו, יש לנו נחשים מכל העולם. מה הוא אוכל? הוא אוכל מכרסמים. עכברים, חלבות, ארנבים. הנה, נגיד הוא נחש חנק, אבל... הוא לא עושה כלום. זהו, הוא לא עושה כלום, אז מה הקטע? כי הוא לא רואה אותך בתור טרף. אוקיי. בבקשה, הוא לא ראה אותך בתור טרף. גדולה, איך ייכנס כל זה? עכשיו, הוא עולה הרבה כסף אם רוצים לרכוש ולקנות כזה דבר? יש נחשים ממש זולים ויש נחשים ממש יקרים. הנחש הזה ספציפית היה על נועה קירל, אז הוא קצת יותר... רגע, תביא אותו עוד פעם. באיזה הקשר? גם אנחנו רוצים להיות נועה קירל. נועה זימנה אותנו לאיזשהו סרטון. אין לי בעיה עם נחשים בכלל. אז הוא רגיל לעבוד עם הסלבס. כן, לגמרי. כבד. כן, יש לו איזה 8-10 קילו לפחות. וואו. מתי הוא אכל לאחרונה? הוא אכל לפני בערך שבוע. שבוע? הוא אוהב נחשים אוכלים קוקילידה, פעם או שהם בשבוע. לא אוכלים אוכל הוא רגיל? פחות מתחבר. אם אין לזה פרווה, במתוקים. הוא לא... אז כשנועה קירל קיבלה אותו על כתפיה, היא הגיבה יותר בקלות ממני? נועה הייתה לחוצה בהתחלה, אבל כשאתה עם בן אדם שהוא איש מקצוע, והוא מרגיע אותך, והוא נותן לך את הביטחון לעבוד עם החיה, אז מן הסתם שאתה קצת יותר רגוע. הנה, אלעד היה ממש קר רוח. קר רוח עד כדי קיפאון ממש. הוא לא ידע שזה חנק, אם הוא ידע שזה... כן, אם הוא היה... מרכז הזוחלים, נחשים בעיר? נחשים בעיר. נחשים בעיר. הרבה ילדים באים לבקר? הרבה ילדים, אנחנו חזקים מאוד ברשתות החברתיות, טיק טוק, ראיתי אותך, נתקלתי בך, עכשיו אני נזכר. זהו, יש לנו באזור ה-80,000 בטיק טוק. נחשים בעיר למי שרוצה ככה להכיר. וזהו, כאילו, אנשים מתלהבים מאוד מה... מיכה, אתה רוצה?